אני גדלתי מכלום, אחי. לחם מרגרינה וסוכר, לחם מרגרינה וסוכר. ימים רעבים, רעבים, רעבים. מקרר ריק. הייתי גר בשמונה ילדים בחדר עם גג דולף. אמא שלי הייתה עוטפת אותנו בשמיכה ובניילון, שהגשם לא יטפטף עלינו. אני לא גדלתי בעולם של מגיע לי. לא גדלתי בעולם של מגיע לי, אחי. לכן קל לי היום להעריך את מה שאלוקים נותן לי. לא תמיד הייתי כזה. אבל היום אני נמצא במקום, ואני מבקש מכם בכל לשון של בקשה, אחים יקרים שלי, תעצור את החיים, תראה את האהבה של השם יתברך. תפתח את העיניים, תראה את האהבה של בורא עולם אליך. האהבה שלו היא מטורפת, אחי, מטורפת. הוא שומר עליך בדרכים. כל כך הרבה פעמים היית בנסיעות, במטוסים, בכבישים ראשיים. כל כך הרבה מסעיות עברו דרכך, עברו לידך. כל כך הרבה פעמים המסעית הזאת, מסעיות בצד ימין, בצד שמאל, עובדות בשולי הכביש. כל כך הרבה פעמים נסעת והשם שמר אותך. האוכל שאתה אוכל, הוא נכנס למקום הנכון, בבשת ולא בקנה. זה נס, אחי. זה נס. כי יש אנשים שזה נכנס להם בטעות לקנה, וחס ושלום, לא, סיימו את חייהם. זה שהלב שלך פועם, אחי, כמה אנשים אתה שומע מכל הגילאים, מכל הגילאים, כל הגילאים. בשנייה אחת נעלמים מן המפה. והנה אתה חי, עומד, חי וניצב. אלוקים, הלכה וצווה לך לשמוך בכל דרכיך, אדוני ישמור צאתך ובואיך מעתה ועד עולם. אלוקים שומר אותך, אדיר היקר שלי והמתוק שלי, 24 שעות. ויש לך ילדים מתוקים שקוראים לך אבא. ילדים מתוקים שקוראים לך אבא. יש לך אפשרות לתת להם מתנות, לקנות להם, אחי. לקנות מתנה לילד שלך, זה לא מובן מאליו. לא מובן מאליו כלום.